ואם צריך לבחור ללכת עם חברה או עם מוזיקה, אני אלך לחברי הטוב, המוזיקה. אני בוחר להמשיך עם ארינה. אוקיי, אז ארינה פופובה. היי ג'סיקה. היי. איך את? וואלה, בסדר. עצוב. הדבר היחיד שעצוב לי, כאילו, די הגעתי למסקנה ש... אם זה לא השבוע, זה שבוע הבא. אם זה השבוע, כאילו, כל אחד אף מתישהו. אני די התעצבנתי מזה שדווקא היום הגעתי חולה. לא באת בהרגשה שאת הולכת. באתי בהרגשה שאני הולכת כי ידעתי שאני חולה, וידעתי שלא אצליח לבצע את השיר איך שבאמת רציתי. אבל אני מעדיפה לא לחשוב את דברים כאלה, כי זה סתם משאיר אותך אחורה. אני לא שמחה שאני יפה, אבל אני שלמה עם זה. אני אשמח כבר לחזור להופיע, כי אני מאוד התגעגעתי בזה. אז איך מסכם את החוויה, ג'סיקה? חוויה. קיבלתי אחלה ביקורת מארבע מנטורים שהם באמת גדולים בעיניי. ושום דבר בחיים שלי באמת לא השתנה ולא ישתנה, אלא אם כן זה פשוט לעבוד יותר. את רוצה להגיד משהו לכל הגולשים שצופים בך עכשיו? לכל הגולשים, אשמח להגיד זה. אתם עוד תשמעו ממני, ואני גם אגיד את זה באנגלית, כי אני יודעת שלפחות מפייסבוק שיש כמה אנשים, או כמה מאות או כמה אלפי אנשים משם ששמו לב, אז you'll hear from me again. יש לי שירים, I have songs, it's all good, shows, it's coming, I'm coming. זה בטוח. בהצלחה, ג'סיקה. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.